מפתיע, אמרו לי שוורשה יפהפייה, אבל לא שיערתי אז כמה, לראות את העיר הזו משוחזרת לגמרי ומלאה בהיסטוריה, ולבקר כאן במוזיאון כל כך מרגש, ולקרוא על ההיסטוריה של העם שלי, שהייתי בטוחה שאני מכירה ויודעת, זה כל כך מקסים ומרגש. כבוד נותנים להיסטוריה הזו, וכמה אנשים מעורבים בזה, באמת, לכל מה שהתרחש כאן. אגפים שמדברים את ההיסטוריה בצורה כל כך חיה, וכל כך כזו שאי אפשר להתעלם ממנה. זו הפעם הראשונה שלי בוורשה, ממש לא תהיה הפעם האחרונה. תודה רבה.